שלום וברוכים הבאים לסרטון הזה, אני אתם רטיף מיינקראפט. וואו, כמה זמן שלא אמרתי את השורה הזאת, זה פשוט אין לכם מושג איזו הרגשה זה בשבילי אחרי חודש וחצי, משהו כזה. אין לי מושג אפילו כמה זמן זה היה שבעצם לא היו העלאות מסודרות בערוץ, וסוף סוף אני יכול לעשות קומנטרי ולעלות, וסוף סוף יש לי זמן ואני עוד מעט אפרט על הכל ואתם תדעו הכל, אבל אני רק רוצה שתדעו שעצם העובדה שאני עושה את זה עכשיו זה פשוט מרגיש לי ממש ממש טוב. אז כן, בכל מקרה, אז כמו שאתם רואים אני אשחק ב-Call of Duty Advanced Warfare, שזה בערך המשחק הכי מדהים, סתם לא, לא הכי מדהים, אבל פשוט משחק ממש ממש אדיר, אני אפרט עליו טיפה בהמשך. לאלה מכם שלא יכולים לחכות, אני אשחק עם הבל 27, שזה בערך אור והכי מגניב והכי כיפי. אז כן, בכל מקרה, אז היום אני רוצה לדבר על מה קרה, איפה הייתי, מה עשיתי, לאן נעלמתי, מה קרה בעצם. אז קודם כל, כמו שאתם יודעים, נתחיל מהדבר הגדול, מהדבר שעקף, זאת אומרת, לא עקף, כיסה את כל התקופה הזו והיה בעצם כל הזמן, וזה מבחנים. מבחנים, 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 הייתה לי תקופת מבחנים, וכמו שאמרתי לכם מראש, תקופת מבחנים ביוד א' זה קשה, זה ארוך, זה מעייף, ואין זמן בכלל. וגם כשיש לי זמן, אני אפרט על מה בזבזתי אותו בעצם. אבל זהו, הייתי חייב לתכנן את הזמן שלי בצורה ממש, ממש, אתם יודעים, טובה, כי באמת שכמעט ולא היה לי זמן לכלום, זה ללמוד ממבחן למבחן, ממבחן למבחן, 3 מבחנים בשבוע, במשך חודש וחצי, זה לא קל, בטח שלא ביוד א'. וזה בעצם הדבר העיקרי שמנע ממני לעלות סרטונים בתקופה הזו. אבל כמו שאמרתי, היו עוד דברים שאני רוצה לדבר עליהם, והראשון בהם הוא שהחלטתי שכשיש לי זמן בתוך התקופת מבחנים, בתוך הלחץ הזה שפתאום נכנסים אליו משום מקום, זה דבר שלא הייתי רגיל לבד עכשיו, ובזמן שכן היה לי החלטתי לנצל אותו יותר כדי לבלות עם חברים, כדי לצאת, כדי באמת ליהנות בזמן הזה קצת מדברים שמפנים אותי מלחשוב על כל דבר אחר, שאני פשוט, אתם יודעים, עם חברים וצחוקים ועניינים, וזה באמת משהו שהיה חסר לי בתקופת מבחנים הזו. אז השתדלתי כמה שיותר לנצל את הזמן לזה. אז זה גם לקח ממני זמן עד שהיה לי, אתם יודעים, פעם ב... נגיד שבוע, בסופש, אז כן החלטתי לצאת למשל ביום שישי בערב במקום לשבת ולהקליט סרטון. זאת אומרת, כן היה שם איזשהו סדר עדיפויות עם כל כמה שאני אוהב לעשות את זה, אבל בתוך תקופה כל כך עמוסה זה פשוט היה משהו שהרגשתי שבלעדיו אני לא אוכל להסתדר. נמשיך לדבר הבא, שזה המפגש של טופ גיק בתל אביב עם ג'יי קרופר, שהייתי בו, חלקכם ראו אותי, פגשו אותי. השתדלתי לא להתבלט יותר מדי, כי אחרי הכל, כמו שאתם יודעים, יש לי משהו אישי נגד חשיפה של יוטיוברים שהם לא יותר מקומנטייטורים, ואולי אני אכנס לזה אחר כך, אבל השתדלתי לא להתבלט יותר מדי. אם שאלו אותי אם זה אני, אז אמרתי שכן, וזהו, שם זה הסתיים בערך. אבל בלי קשר לזה, המפגש היה מדהים. ג'יי קרופר הוא פשוט בן אדם שנתן לי השראה להרבה זמן. הוא פשוט, הבן אדם גאון, לוקח את הכל באיזי, פשוט מצחיק בטירוף, היה כל כך כיף, ולקחתי המון מהמפגש הזה. ובלי קשר לזה, נפגשתי עם קרין ונמרות, שזה גם היה מגניב רצח, ויש לי כובע חתום של טופ גיק, שאם אני אזכור ואם יהיה לי כוח, אני אוסיף אותו עכשיו על המסך, ועריכה. וזהו, אז היה ממש מגניב. ככה נסעתי עם חברה שלי, זה היה, תכננו את זה שבוע מראש, אחרת לא היינו מספיקים שום דבר, זה היה ממש עניין של דקות בשבילי. וכן, ותכננו את זה ונסענו והיה מגניב, והיינו בתל אביב והיה סבבה והיה מגניב והכל. נמשיך לדבר הבא, שהוא, כמו שאתם רואים כרגע על המסך, Call of Duty Advanced Warfare, שזה פשוט, זה פשוט גאונות, באמת, אני לא חושב שאי פעם שיחקתי במשחק FPS, שהיה כל כך כיף ברמה של להיכנס ולעשות שטויות ולהרוג וליהנות מהמשחק. אני חושב שזה המשחק שאני הכי פחות, זאת אומרת, זה משחק FPS ששיחקתי בו אי פעם, הכי פחות, שאני הכי פחות, בלבלבלב, עברית, שאני הכי פחות חושב בו. זאת אומרת, אני פשוט נכנס ויורה וזה כיף, והאקסוסות כל כך מגניבה ו... לא יודע, פשוט חיכיתי למשחק הזה הרבה זמן ובצדק, ואני נהנה מכל רגע בו. אז קניתי אותו וכן מדי פעם שיחקתי, הגיימפלי שאתם רואים עכשיו צילמתי אותו מזמן,
פשוט לא היה לי זמן לערוך אותו ולהקליט עליו קומנטרי ולהעלות, אבל כן הקלטתי כמה גיימפלייז, אני אשתדל למצוא עכשיו נושאים לקומנטרי כדי, אתם יודעים, למלא את הגיימפלייז האלה ולהעלות אותם. אבל כן, הוא ממש כיפי, שווה לגמרי את ה-60 דולר, למרות שקניתי אותו בהרבה פחות, אבל הוא שווה, אז תקנו אותו, תודה. סתם, נמשיך לדבר הבא, והוא שקניתי גיטרה חדשה, גיטרת בס, הוא שמה בישראל הוא סטלה, כן, ברור, סתם. הרבה זמן שרציתי לקנות גיטרת בס, כמו שאתם יודעים אני מנגן בפסנתר ובגיטרה מגיל לא הרבה, אז כן. והחלטתי קצת שאני רוצה לנסות בס, כי בס זה מגניב אותי ויש לי אובססיה עם בייסליינס וכל מיני דברים. אז קניתי פנדר סטנדרט ג'אז בייס למי שזה אומר משהו, ואני נהנה מכל רגע איתה ואני מנגן המון. אז כן, אולי אני נגיע לכם משהו מתישהו, אי פעם, אם יהיה לייבסטרים בקרוב, אולי, אני לא יודע, אולי יהיה לייבסטרים, אנחנו יכולים לדעת. כלום. בכל מקרה, זה בערך כל מה שהיה לי לומר לכם, זאת אומרת, זו הייתה תקופה עמוסה ובאמת מלאה בהרבה דברים שלצערי יוטיוב לא היה חלק גדול מהם. כן שיחקתי בבטא של Evolve במהלך הזמן הזה, וכן צילמתי, כי אמרתי, אם כבר אני אשחק, אז אני אצלם. אני לא אעשה פה דבר לא אחראי עכשיו, אני כבר אעשה לייב קומנטרי. זה לא היה קל, וגם לא היה לי הרבה זמן לעשות את זה, אז לא באמת, זאת אומרת, לא באמת ניצלתי את המשחק הרבה כמו שרציתי בגלל הקומנטרי, אבל עשיתי את זה והעליתי את זה, ורובכם נהניתם מזה, אני מאוד מחכה למשחק הזה עכשיו. וזהו, אבל מעבר לזה, אני יודע שיוטיוב לא היה דבר מרכזי בתקופה הזו. עכשיו יש לי משהו כמו חודש שבלי מבחנים, אני חושב, משהו כזה. אז אני אשתדל לנצל אותו כדי כן להקליט, כן מיינקראפט וכן דברים שהרבה זמן לא ראיתם וחיכיתם להם. אני יודע מה אתם רוצים, אני אשתדל למצוא את הזמן, עדיין יחסית עמוס לי, אבל אני באמת מנסה למצוא את הזמן עכשיו, כדי שלפחות בתקופה הזו יהיה לכם מה לראות. אז אני אסיים כרגיל ואומר לכם שכל הדברים שקרו לי במהלך התקופה הזו, כל מי שעוקב אחריי בטוויטר יודע, זאת אומרת גם בפייסבוק, אבל אני מפרסם פחות בפייסבוק, בטוויטר אני פשוט נכנס סטאק, מפרסם משהו ויוצא, זאת אומרת זה הרבה יותר רגעי, אני גם עונה יותר לאנשים בטוויטר. אז תראו איזה הרגע האחרונה, תראו איזה יופי של דבר, פשוט תראו, פשוט קסם הולך להיות עכשיו. וזהו, אז אני תמרתי את מיינקראפט ועד הפעם הבאה, יאללה ביי.